כשהייתי בת 15, הביאו לי חתן בפעם הראשונה. יום אחד הסתכלה לאימא שלי, ראתה שהתעגלתי איפה שצריך להתעגל, ואמרה, עדנה, עוד מעט יבואו לראות אותך. נורא שמחתי. אני הייתי ילדה עם פוטנציאל בבית הספר התיכון על שם רוגוזין בקריית גת. תלמידה עם פוטנציאל היא תלמידה מעדות המזרח, שאפשר להפוך אותה לאשכנזייה. רצו לשלוח אותי לפנימיית בויר בירושלים. אמא שלי לא מזמן עלתה מפרס, היא לא יודעה מה זה פנימיה ומי זה הבויר הזה. הלכה ושאלה את השכנות. הייתה לנו שכנה מדהימה, קראו לה סימה מויאל. עכשיו היא עברתה את השם, קוראים לה בעברית סימה מויאל. סימה מויאל אמרה לאמא שלי, תגידי מה את משוגעת, את לא יודעת את האשכנזים, יש להם בנות לבנות וחברות בלי טעם ובלי מלח. מסתכלים על הבנות שלנו, היפות, הדשנות, עם הצבע עלה לחיים. מוציאים אותם מהבית ואל תשאלי אותם מה הם עושים בבנות שלנו. ואמא שלי מיד הבינה מה הם עושים בבנות שלנו ואמרה, את לא יוצאת מהבית. ואני נורא רציתי ללכת לבויר. פתאום אמא אמרה, עוד מעט יבואו לראות אותך. מי יבוא לראות אותי? מבויר יבואו לראות אותי. בשביל זה נורא שמחתי. ואמא אמרה לי, מה לעשות כשיבואו לראות אותי? היא אמרה לי, קודם כל, את צריכה לשבת זקוף, שלא יחשבו שאת חולה. הגיוני, נכון? דבר שני, את צריכה להוריד את העיניים למטה, שלא יחשבו שאת חצופה. תלבשי עיניים, בשום אופן לא יקחו אותך. ומה נראה לכם הדבר הכי חשוב? הנה, את עוד לבת 16 וכבר, לא יקחו אותך. ככה לא יקחו אותך. את הרגליים, צריך לסגור. חזק, חזק, חזק. ירצו להעביר חוץ בין הברכיים, לא יצליחו.